שלום חברים, היום אנחנו נעבוד על הסרן האחורי והקדמי, נשים לנו קיט נשם אוויר. ברגע שתפתחו את המכסה, תראו, זה קפיץ ודיסקית מלוכלכים בבוץ. זה בעצם מה שהולך בתוך הסרן אחרי שיצאנו מהנחל. לוקחים מברז של סיגנט, כמובן עם המברז הנכון, אני אציין את המידה מתחת לסרטון. מוצאים תנוחה נוחה, אבזה בתנאים כאלה זה מאוד לא נוח, כדאי לקחת תנוחה נוחה שאתה שוכב כמו שצריך. לוקחים את השמן חלודה, מסיר חלודה ומשפריצים בכמות נכבדת בשביל להקל על האברזה. ככה עובדים, זה עבודה נכונה, ומי שאוהב גם שספריץ בבית השחי זה מאוד מרענן. מתחילים בהברזה, זה מאוד פשוט. מתחילים להבריז עם כיוון השעון, לאט לאט ובזהירות, אין מה למהר פה, ההברזה צריכה להתבצע כמו שצריך. תשקיעו בהברזה נכונה וזה יצא כמו שצריך. ממשיכים להשתמש במסיר חלודה, לנקות את ההברזה, בעצם את ההברגה שיצרנו. לוקחים את המחבר הישר, לא את ה-T, לא את הזווית, את הישר, ומסובבים עם כיוון השעון, סוגרים את החיבור ממש כמו חיבור של מים, ומסובבים. לוקחים מפתח 10 ומעתקים אותו כמו שצריך, כמובן של סיגנט, מעתקים אותו כמו שצריך שלא ייכנס מים. לוקחים את הצינור, מחברים, זה מחבר חכם, ברגע שהכנסת אותו הוא לא יכול לצאת, אלא אם כן מוציאים אותו בשיטה מיוחדת. להשאיר כמה אינצ'ים רזרבה, כי יש פה בעצם את הפתיחה של המתלה, גם מקדימה וגם מאחורה, זה מאוד חשוב. אצל קירי ל3 אינץ' כדאי להשאיר יותר, זה אף פעם לא מספיק, יש מספיק צינור לאורך כל הרכב. מריצים אותו על הצינורות ברקס, צמוד לצינורות הברקס, שיהיה אסתטי ויפה, ואזור שהוא בעצם מוגן. כמובן עושים אותה פעולה מקדימה, הברזה, מחברים את המחבר הזוויתי 90 מעלות, ומריצים את הצינור, עושים את ההידוק ומריצים את הצינור כלפי מעלה אל הנקודה הכי גבוהה בתא המנוע, בכדי שלא ייכנסו מים. בתוך הסנן יש מייבש לחות ויש פילטר נגד האבק שאנחנו נוסעים בשטח, שלא יסתם הצינור, כי זה קיט מאוד מקצועי. כמובן ככה מחברים את הנשם בצורה כזאת, שמים אותו בנקודה הכי גבוהה ברכב, וזהו, ומעתקים את הכל עם הזיכרונים, עבודה יפה, נקייה, וזהו, תהנו חברים, כל טוב.